אני אל גולסה, בן 21, משחק במכבי חיפה, קשר אמצעי. מגיעות לפה נבחרות מאוד חזקות עם שחקנים מאוד טובים. השאיפה שלי להגיע עם ישראל הכי גבוה שנוכל. אנחנו הרבה זמן ביחד ואנחנו מכירים אחד השני מאוד טוב וזה יכול מאוד לעזור לנו. קוראים לי מונס דבור, אני בן 21, משחק במכבי תל אביב, חלוץ. שחקן החופשי שם, והנה הראשון, דבור עושה את זה. נולדתי בנצרת וגדלתי בנצרת גם, 19 עברתי לתל אביב. השנה לקחתי אליפות עם הקבוצה שלי, מכבי תל אביב. אתם תראו נבחרת חזקה, נבחרת נלבת, רצה, נותנת את כל כולה על המגרש. אנחנו עדיין לא מתרגשים, אבל אני בטוח שיגיע הרגע, אנחנו מאוד נתרגש ונעשה את הכי טוב לייצג את המדינה בכבוד.